בואו נעבור לשבת הקשה שעברה על תושבי יצהר במספר עימותים עם פלסטינים, מחבל אחד נהרג והלווייתו הפכה למפגן הסתה. כתבתנו טל מאיר, בעצם מדובר בהתקפות טרור יומיומיות. לחמולטין, נראה שמדובר בטרור שהוא יומיומי וגרוע מכך, טרור שמאחוריו עומד ארגון חמאס. אני הייתי היום ביישוב יצהר במהלך הלוויה שהתקיימה בכפר אוריף, כפר שנמצא כקילומטר אווירי בסך הכל מהיישוב יצהר. היו שם דגלים של חמאס, הונפו הרבה דגלים, היה שם קריאות הסתה, כינו את המחבל שהיד, ומיד לאחר הלוויה, באופן כמעט שגרתי וטבעי, החלו המתפרעים לעלות לכיוון היישוב יצהר, ליידות אבנים לעבר החיילים, לעבר המתיישבים. ואם באמת נחזור רגע לאירועים שהיו בסוף השבוע, ארבעה אירועי ביטחון חמורים, אחד מהם רכז הביטחון של היישוב מגיע לנקודה מסוימת, מתקרבים אליו מתפרעים פלסטינים, מנפצים את שמשת חלונו, הוא מנסה לברוח לשם, ובאורך נס האירוע הזה לא מסתיים באסון. לקראת צאת שבת עולים שני מתפרעים עם חפץ כלשהו בוער, מנסים ליידות אותו לעבר המתיישבים, נהיה עימות בין המתיישבים למתפרעים עד שמגיע כוח של צה"ל, ובהמשך באמת אותו מחבל נהרג. ואני רוצה רגע שבאמת תסתכלי לתמונות, על התיעוד שצילמנו היום, שרואים מתפרעים פלסטינים, מיידים אבנים לעבר חיילי צה"ל, לאור יום, ללא כל חשש, שמתקרבים אליהם במרחק של מטרים בודדים, כמו שאני ושפטל, פחות או יותר, לא שאתה מחבל חס וחלילה, מיידים לעברם אבנים, והחיילים לא מגיבים, הם מגיבים בירי הרתעתי, מאוד מאוד פסיבי, יש שם צלמים של הפלסטינים שמתעדים כל דבר. אנחנו רואים את התמונות האלה ממש עכשיו. זה התמונות מהיום, אנחנו צילמנו שם, הם ממש מתקרבים לחיילים ללא כל חשש, וזו עיקר הביקורת של המתיישבים על כך שצהל לא מספיק עושה הרתעה כלפי הפלסטינים. בואי תשמעי. אנחנו רואים פה בעצם ניסיון לפגוע ביישוב יצהר. זה לא משהו מקרי, לא משהו סתמי, אלא משהו יותר רחב. אנחנו באמת מצפים שמערכת הביטחון תיקח את זה צעד קדימה. יש פה מקרים פעם אחר פעם, אנחנו רואים בתקופה החודשים האחרונים עוד ועוד התקרבויות, ובשבת האחרונה זה הגיע לשיא. ואנחנו באמת חושבים שצריך לעשות פה פעולות הרתעתיות, מעצרי מנע, פעילות בבבחים, מערבים. באמת המקום פה צריך להגיע שלב קדימה, כי אי אפשר להשלים עם זה שהערבים מתקרבים פה ליישוב. זה יוצר פה תסיסה. הצבא וכוחות הביטחון כל הזמן הם ככוח אום, שומרים על שתי הצדדים שלא יהיה פה איזשהו אירוע. יש פה ערבים שכל הזמן מנסים להציק ולהצית ולהציס, ואנחנו שומעים את זה כל שבוע, כל יום, זה לא איזה משהו חדש שכל הזמן קורה, ולצערנו לא מתייחסים לזה בצורה כמו שמתייחסים אם היו יהודים עושים את הבלגן הזה. ברגע כולם היו מקבלים צווי הרחקה מנהליים, כלא, הם מרגיש שיש להם יד חופשית לעשות כרצונם, ובאמת הכוחות הביטחון נמצאים, אבל הם מסתכלים במקום לפעול בנחישות. כן, וזו מציאות החיים שם. זאת מציאות החיים. חשוב לומר שכן, צהל נמצא מקומות, היו שם הרבה ג'יפים צבאיים היום, ובהחלט כן יש הבטחה, אבל באמת המדיניות הזאת שהמתיישבים מציגים, מדיניות של איפה ואיפה, בין היחס לתושבי יצהר, ויצהר זה בהחלט מקום שאפשר להרחיב עליו הרבה ביחס שלו לצהל, אבל בין המתיישבים לבין המתפרעים הפלסטינים שאליהם כמעט ולא מתייחסים, לא עוצרים אותם, יש תמונות של תיעודים של אותם מתפרעים פלסטינים, יודעים מאותם אנשים שעושים את הפיגועים האלה, לא עושים איתם כלום, ועל כך הזעם של המתיישבים. כן, זיו, בעצם שמענו מהתושבים שצהל נמצא שם כמו כוח אום. כן, אנחנו מדברים בעצם על צבא שלא איבד את כושר ההרתעה שלו, של ויתר על כושר ההרתעה שלו. למעשה, הפרשה של לור עזריה שהסתיימה לא מכבר, היא חלחול של מדיניות ויתור על ההרתעה שהתחילה לפני שני עשורים בפום, חלחלה למתק, חלחלה לבעד אחד, ובסופו של דבר, בעקבות התוצאות האיומות של פרשת לור עזריה, המסר עבר לחיילים בשטח. כן, אבל אולי בעצם צהל לא רוצה להציס עוד יותר את השטח שהפתל, אולי דווקא צהל מנסה לשמור על ההפך, ההפך, ההפך. ככל שאתה מגלה רפיסות יותר, כך אתה מעודד את הטרור. זה בדיוק מה שהאויב הערבי צריך לראות. צהל רופס, הוא רואה שזה מנוף אך ורק להגברת הטרור. כל התרחישים האלה שאנחנו מדברים עליהם, את התרחישים האלה יצרו שני מבאים. אחד, דיברנו עליו לפני כמה דקות, בוגי אלון, ברוך השם שר הביטחון לשעבר, והרמטכ"ל הנוכחי, שרקחו לנו את פרשת עזריה, וזה התוצאה החד משמעית שלה.
חיילים מפחדים להתנהג כמו חיילים, שמא ימצאו את עצמם במצב שלא עזריה מצא. עכשיו, את הרואים האלה צריך להסתכל עליהם גם בפריזמה יותר רחבה. אנחנו נמצאים כרגע בשלבי התפרקות של הרשות הפלסטינית, שלבים שבהם הולך ונוצר וקום, משהו יצטרך לאייש ולאכלס את הוואקום הזה, ואם הצבא לא יתעשת, אם הממשלה לא תיתן את ההוראות המתאימות, אנחנו נראה את התופעות הולכות ומחמירות והופכות מאירועים ספורדיים למדיניות ממש. כן, טל מאיר, תודה רבה לך על הסיפור הזה.